בום פרייס אתר מחירות. אנחנו כרגע מבצעים בדיקה למטען אפל, מתאים להמון המון סוגים. בואו נראה איך אנחנו יודעים איזה סוג מטען אנחנו צריכים. פה אתם רואים את היציא המגנט, יש שתי סוגים במטען אפל, אחד מגנט ואחד פין כזה. כרגע אנחנו מבצעים את הבדיקה לגבי מטען מגנט, מגה סייף. פה כמובן שאתם רואים במטען את כל הפרמטרים שלו, רואים שיש פה 60 וואט, יש את אותו מטען 85 וואט, 40 וואט, כל מיני סוגים, צריך לראות איזה סוג מטען. פה אנחנו רואים מטען מקורי 60 וואט, בואו נראה את הנתונים שלו. הנתונים פה אומרים 16.5 וולט על 3.65A, כמו שרואים. הוא מגיע פה עם האפשרות לחיבור שקע ישראלי ולא אמריקאי. מטען מגנט, מתאים לרוב המחשבים כמעט של אפל, רק צריך לדעת מה הוולטה שצריך, 60, 85 או 45.